בוקר טוב, ארז. בוקר טוב, ראם. מה העניינים? טוב מאוד, לפני שאנחנו מתחילים, שנזכור להגיד תודה לקופר ולמערה של קופר, שמארחים אותנו פה ונראה מדהים וממש כיף ושווה לבוא לבקר. קופרס קייב אין ג'אפה. לגמרי. מקום מדהים. למה אנחנו נפגשים, ארז? אז אנחנו נפגשים כי סוף סוף יש לנו הזדמנות לברבר ולחפור על מידברן, אני חושב מנקודות מבט קצת יותר מורכבות. מורכב זה משהו שאני נורא אוהב. אני לא מאמין בפשוט, אני חושב שאנשים הם מורכבים, שהחיים הם מורכבים, ואני מרגיש ממש נוח בסביבות מורכבות, ומידברן הוא גם דוגמה לזה, הוא כאילו לכאורה משהו נורא פשוט, אבל הוא ממש לא, עם המון רבדים, המון צבעים, המון היבטים, ומאוד נדיר למצוא לי, עבורי, מאוד נדיר למצוא אנשים שמעניין אותם לדבר על המורכבות הזאת. אז אני חושב שהמפגש בינינו הוא הזדמנות קצת לחפור על זה, וקצת לראות מה מעניין, מה מסעיר, מה חשוב. אז רגע נגיד, ארז צליק, אפשר לספור אותך כדור המייסדים של מידברן? סוג של. ואיזה אינטלקטואל חובב, ולכבוד הוא לי. ארז, יש לו חלק מאוד משמעותי במסע שלי, לנבחי הפילוסופיה והאינטלקטואליות של מידברן. אז כיף שאנחנו סוף סוף יושבים, זה מין חלום כזה של כמה שנים כבר לעשות את זה. נכון, נכון. זה התחיל מזה שראם שמואלביץ' הגיע אליי אחרי איזשהו אירוע, אני חושב, של המרכז הפילוסופי. נכון. שניסינו להקים ביחד עם עדן אוריון, שלא כל כך צלח, אני חושב, כי אולי לא היינו עוד בשלים לזה מספיק, עם כתב יד ענק, ומין משפט כזה שאומר, כתבתי ספר על מידברן. לא ידעתי אז שזה יהיה ספר. אני כתבתי כל מיני, שפכתי כל מיני מחשבות ומחקר. עכשיו, אני חייב לדעת שאני, נפתחו לי העיניים בקטע של וואו, גם ספר או כתב יד, גם על מידברן, וגם, אני חושב שצמד המילים שהכי כבש אותי, זה שאמרת שאם כן, אז זה ספר עיון. ואני חשבתי על זה שספרי עיון זה משהו שכבר לא כל כך קיים היום, וזה בטח יהיה מעניין. אז אני זוכר שנורא נורא התלהבתי, אז שלקח לי 2 או 3 לקרוא את כל כתב היד, והתחושה הייתה שפתאום נפתח איזשהו עולם נורא נורא מעניין שצריך לצלול לתוכו. מאז עברו כמה שנים, כן, 2 ספרים מצוינים, ועל חלק אני חושב מהנושאים שאתה מדבר עליהם שם, נדבר גם היום. כן, אז מהזווית שלי, זה ממש לא היה מובן לי מאליו, דובר באמת היה ב300 עמודי וורד, שאחר כך התגלגלו להיות 2 ספרים, מידברן יצר הטוב ולחיות את מידברן, ואני גם רק אחרי שיוצא לי את הספרים, הבנתי כמה זה לא מובן מאליו, שבן אדם ישב ויקרא ספרי עיון, ונתתי את זה לארז ואמרתי, טוב, הוא בטח כאילו, אולי הוא רפרף על זה, אני מניח שאני לא אשמע ממנו, ואז הוא שולח לי הודעה, תשמע, זה התנ"ך של מידברן, זה כאילו הדבר צריך לשבת ולקרוא, ומאוד מאוד התרגשתי, אני הייתי אז מאוד בשולי הקהילה, גם מאוד בתחילתה, רוב הספר כתבתי מפוזיציה לא של בן אדם שרואה את עצמו בכלל ברנר או חלק מהקהילה, ופתאום לקבל כזה דבר ממישהו שכבר הבנתי על ארז שהוא שם דבר, אז זה היה ככה נורא משמח. אז ארז, תודה על זה. בשמחה. בוא נדבר על מידברן. יאללה. אז בוא נתחיל, אני חושב, משאלה שבעיניי היא השאלה המרכזית, שבעיקר הספר הראשון, אבל גם קצת השני עוסקים בה, וזה השאלה שמנסה להבין איך מצד אחד אנחנו מדברים פה על קבוצות של אנשים, על קהילות שמתחברות ביחד, על איזושהי פעילות שמצליחה רק בגלל שיש שם המון חלקים נעים והמון אנשים שתורמים לזה מצד אחד, ומצד שני איזה מין תרבות כזאת שמקדשת את האינדיבידואל. חבר פעם הגדיר את מידברן כקיבוץ של אינדיבידואליסטים. וזה מתח שהוא לא מובן מאליו בעיניי. כן. אנחנו מדברים על, גם העקרונות מדברים בלשון יחיד, ביטוי עצמי רדיקלי, שלי, אני ואני ואני, ומצד שני זה לא יכול לקרות אם אין קהילה שעושה את זה.
איך אתה מסביר את זה? אני דווקא חושב שיש פה בשורה מאוד מעניינת ומרעננת למקום הזה שאנחנו ידענו להגיד שיש את המגמות הבאמת אינדיבידואליסטיות והקולקטיביסטיות ושתי איזה שהן קצוות, ואני חושב שמידברן בכל מיני היבטים מצליח לייצר את המפגש המאוד משמעותי בין השניים. אחד ממרחבי המפגש של אינדיבידואליזם ושל קולקטיביזם הוא האנרכיזם, בסדר? התפיסה האנרכית שמתחילה מלהגיד בואו ניתן חופש מוחלט ליחיד, לנהל את חייו כפי שהוא רוצה, מנסה לצמצם ככל הניתן את מנגנוני הכפייה של המשטרה, של המדינה, אבל בתוך זה, אם אתה לא ליברטריאן, בסדר? שמאמין שהצמצום של המדינה מוביל רק להתעצמותם של פרטים, אז אתה מוצא שם את הקהילה כמי שיכולה להיות התארגנות חברתית, שמצד אחד היא לא כפייתית, אין לה כוחות כפייה, היא לא מכוח חוק או עונש, ויחד עם זאת היא כן מנסה לכוון, לחברת את היחיד, לראות איך הוא מצליח לממש ולהגשים את עצמו על ידי זה שהוא הופך להיות מועיל או מיטיב עם החברה סביבו. ואני אגיד בתור בן אדם שחי בקהילה שגם היו בה מנגנוני משטור בלתי פורמליים, אבל די אגרסיביים, שמידברן גם מצליח במובנים הבלתי פורמליים של המשטור החברתי, כמו שיפוטיות או אשמה, להיות מאוד מאוד משוחרר. כאילו להעלות על נס אפילו ולתת לגיטימציה גם לחריגה. גם ליחיד שאומר, הנורמות האלה לא בא לי להתלבש כמוכם, ולא בא לי לדבר כמו שאני רוצה להיות משהו ייחודי בתוך זה, ומידברן אומר על זה, hell yes, כאילו תהיה אתה. איך כל זה מסתדר עם סולידריות? א', אני חושב שהוא לא תמיד מסתדר עם סולידריות. זאת אומרת, מידברן היא קהילה שמאוד מאפשרת ליחיד, היא לא מכתיבה לו, ויחידים שונים עושים בחירות שונות בתוך הדבר הזה. זה גם מה שיפה במידברן, זה פלורליסטי. כאילו יש פה, אנחנו רואים בתוכנו התנהגויות שבקהילות אחרות הן היו אומרות, זה מחוץ לגבולות שלנו. בסדר? זה הנוחיות שאנחנו לא רוצים, לא מאמינים בה, לא מקבלים אותה. ובמידברן הרבה מותר. אנחנו יודעים את זה ש10 העקרונות הם לא מייצרות גדרות, הן מייצרות איזשהו מרחב עם קורדינטות, עם נקודות ייחוס. ויחד עם זאת, אנחנו כן מוצאים סולידריות גדולה במידברן. אני חושב שהיא מתבססת על הסיפור החווייתי שבן אדם הרגיש עטוף, בן אדם קיבל משהו, והוא רוצה לתת אותו בחזרה. והדבר הזה מצליח, אין במידברן, בטח כשאנחנו מדברים על חוויית ה8,000 איש, בסדר, לא על הגרעין הקשה של הכמה מאות שהם מאוד בתוך זה, אין איזה מנגנוני הסכמיות או דיאלוג מאוד מאוד משוכללים, לקבלת הסכמות, אלא זה פשוט קוד תרבותי מאוד חזק, חוויה מאוד חזקה שמורשת מהאחד לשני. אני חוויתי משהו, אני מעביר את זה הלאה, עזרו לי, אני אעזור, זה מה שמייצר את רשת הסולידריות הזו בעיניי. הזיכרון והרצון להעביר אותו הלאה. אז בוא נדבר רגע על תרבות. אחד הדברים שלי קשה איתם, כבר הרבה מאוד שנים, זה שכשאנחנו מדברים על תרבות, ברירת המחדל היא לקפוץ ל10 העקרונות, שכמו שאמרת, הם עקרונות בלבד, הם מראי כיוון, הם לא סטנדרט, הם לא ציפייה, הם לא חוק בטח. ואני חושב שזו שאלה מעניינת לנסות להבין מה יש שמאפיין את התרבות שלנו מעבר או חוץ מ10 העקרונות. האמת שאני רציתי לשאול אותך מה אתה חושב. אני חושב שהשיחה הזאת, אנחנו כאילו נעלה כל מיני נקודות וניגע בהן ממש בקטנה, אבל אני אגיד במשפט שבאמת התרבות שלנו היא כל כך הרבה יותר עשירה ונשענת על מחשבות ורעיונות שהתגלגלו, לקח להם אבולוציה של מאות שנים לפעמים, כדי ללבוש את הצורה של מה שאנחנו מכירים היום. ו10 העקרונות זה בעצם ניסיון לקחת את התורה שבעל פה, שהייתה ככה עד 2004, ולהביא אותם לתורה שבכתב, למין איזה 10 דיברות, אבל
הן כמובן לא מקיפות את הכל, וחבל שבמחשבה ובשיח שלנו נגביל את עצמנו, או נתרכז רק בדבר הזה, כי אנחנו לפעמים פשוט חוזרים על אותם שיחות, על אותם מתחים, בין ביטוי עצמי רדיקלי, למאמץ קהילתי, להכללה רדיקלית. ויש באמת פה מבנים חברתיים שאפשר לדבר עליהם, ויש פה תהליכים סוציולוגיים ואנתרופולוגיים שאפשר דרכם להבין ולקחת השראה לחיים שלנו, ואני חושב שכאילו בשביל זה אנחנו פה מנסים קצת להעלות עוד נקודות מעניינות למחשבה. אני אוסיף על זה שאני חושב שמעבר למבנים, דווקא ברמה האישית, אפשר לי יותר קל לזהות סממנים תרבותיים, כמו למשל שפה. כמו למשל, אני זוכר את אחד המשפטים, היה לפני כמה שנים, הייתה אחת הדרמות, אחת הסערות במידברן, משהו שקשור לעמותה, ומישהו מהוותיקים צעק כזה במין קול גדול ומתוסכל, אצלנו לא עושים את זה ככה. והמשפט הזה נחרט לי, והוא הפך להיות חלק מהדרך שבה אני מסתכל על איך אנשים מתנהגים בתוך הקמפ שלי, בתוך הקהילה שלי, בקבוצת השווים שלי, בהובלה ובהנהגה של מידברן, ולחפש את הסגנון האישי, ולחפש את הסגנון הברנרי. איך נוודים מטפלים בקונפליקט. והם עושים את זה בדרך נורא, שוב, הכותרת הזאת, ברנרית. כן. שאני לא תמיד יודע להסביר אותה, אבל אני כן יודע לזהות אותה. איך מוביל של קמפ מוביל את הקמפ. יש פה המון אלמנטים של שפה, של סמלים, של ריטואלים, פרוטוקולים של איך בונים או מתכננים את ההקמות. זאת אומרת, המון דברים שאתה יורד לפרטים, ויורד דווקא לבן אדם. לברנר הבודד, אתה פתאום מזהה איזשהו סגנון או איזשהם מאפיינים, שבעיניי הם יותר יפים ויותר מעניינים מעשרת העקרונות. יש סיפור שכבש את ליבי, לפני כמה שנים עזרתי קצת למחלקת הארט קארס, והגיע זוג, שני חבר'ה נורא נורא צעירים, זה ברן ראשון שלהם, הם, אני חושב, היו שנה או שנתיים ביחד, מין סיפור רומנטי מתוק כזה, והם החליטו שזה ברן ראשון שלהם, והם רוצים לחגוג אותו בלבנות ארט קאר. עכשיו, הם בחיים לא היו במידברן, הם בחיים לא בנו שום דבר, אין להם שום מושג מה זה ארט קאר ואיך זה עובד, אבל פתאום הם התגייסו לזה, והם הגיעו, אני חושב שזה היה מין רכב גולף כזה, שהיה טנק של אהבה, או מין משהו כזה מתוק נורא, ואתה מסתכל על הזוג הזה, ואתה אומר, יש דרך ברנרית, יש דרך שבה אתה מתגייס ומתמסר, ודוחף את עצמך למקומות שלא היית עושה את זה, ואתה יודע שכל מה שמסביב יתגייס לעזור לך, כי זה מה שאנחנו יודעים לעשות. אז אני חושב, אני חוזר רגע לשאלה הראשונה, של באמת התרבות שלנו, היא בעיניי הרבה מעבר לעשרת העקרונות, היא בעיקר איך אנחנו חושבים, איך אנחנו מתנהגים, איך אנחנו שופטים את האחר. באחד הספרים אתה מדבר על שיפוטיות, על זה שבמידברן, אתה השתמשת, אני חושב, במושג של אנחנו לא שופטים. אני לא כל כך מסכים עם זה, אני חושב שאנחנו שופטים את כל מה שסביבנו כל הזמן, וככה אנחנו מקבלים, מייצרים מסקנות. אבל זה סוג אחר של שיפוט, יש פה משהו מפרגן. נכון, אז דווקא באמת כתבתי שזה לא רק עניין של היעדר שיפוט, אלא עניין של מתן הכרה. גם אנשים, גם קבוצות, גם פרטים, אנחנו כמהים, אנחנו נולדים לעולם עם איזשהו ככה רצון מאוד עמוק, מאוד קמאי, שיאשרו את הקיום שלנו, את התכונות שלנו, את מה שאנחנו עושים, את הפעולות שלנו, שיגרמו לנו להרגיש שהן טובות בעולם, ואני חושב שבמידברן אנחנו מאוד מאוד מרימים אחד לשני, מאוד מאפשרים אחד לשני להתבטא. המסר שככה עובר, אפרופו תרבות, באופן לא מילולי, זה אתה אחלה. את כמו שאת, זה טוב. אתה מביא אור לעולם, את מהממת. ואני חושב שזה הדבר המשמעותי. ואפרופו, אם נגעת בפרספקטיבה שלך, אני רוצה לשאול אותך, ארז, באמת בתור בן אדם שפה כבר עם מידברן יד ביד מעל עשור, תגיד, באיזה שלב חיים, כאילו, הרי גם ארגונים חברתיים, כמו שלבני אדם יש את הגיל הביולוגי שלנו, ואת הגיל הכרונולוגי
ואת הגיל המנטלי, ולא תמיד זה אותו הגיל. יכול להיות שביולוגית אני בן 50, אבל כרונולוגית אני בן 60, והגוף שלי מזדקן פחות מהר. אז גם אורגן חברתי, ואני רוצה ככה לשאול אותך, באיזה גיל לדעתך אנחנו כמידברן, אנחנו נמצאים, באיזה שלב חיים? אני חושב שזו שאלה שאפשר לענות עליה בשני צורות. מבחינה ארגונית, המחשבה שלי זה שאנחנו באיזשהו סוג של גיל התבגרות. עברנו את שלב הילדות, עברנו את שלב של להתחיל להבין מי אנחנו, מה המסגרות, מה המנגנונים, מה עובד לנו, מה פחות עובד לנו, ואנחנו עכשיו במין גיל התבגרות כזה. אנחנו מתחילים לראות דמוגרפית גם איזושהי התפלגות של גילאים, זאת אומרת, יש עוד יותר מובהק את הוותיקים או את זקני השבט ואת הצעירים ואת החדשים, גם אם הם לא ורג'נים, גם אם זה לא אירוע ראשון שלהם, עדיין אנחנו רואים את שתי הקבוצות האלה מאוד נפרדות. אנחנו רואים התעסקות במה שנקרא שיעורי הגירה. אחרי מידברן נורא מעניין אותנו כמה חדשים היו וכמה ותיקים היו, ומה התפלגות הגילאים ומה ההתפלגות הגיאוגרפית והמגדרית וכו'. ואנחנו כל הזמן רגישים לשיעורי הצטרפות, כאילו כמה דם חדש, לעומת כמה לשמר את הגרעין הקשה ואת מי שסביבו כדי לחזק את התרבות. זה פתאום נהיה התעסקות כזאת, וזו התעסקות של גיל התבגרות. אבל עוד דרך להסתכל על זה, אני חושב, זה להסתכל על טיב היחסים. אז א', אני רואה הרבה יותר כל מיני ויכוחים שנורא קל להגדיר אותם כפער דורות. כאילו סטים שונים של ציפיות, ואולי נדבר עוד מעט על מידברן בעתיד. מצד אחד יש המון מיסוד, יש יותר תפסים ויש יותר בירוקרטיה ויש יותר דברים שכבר יודעים איך זה צריך לעבוד, ומצד שני יש הרבה מאוד התגור של זה. עכשיו, גיל התבגרות הוא גיל קריטי, הוא גיל שאם אנחנו נצלח אותו טוב, אז אנחנו נתפתח ונתחזק ונעשה את זה מדהים, ואם לא, אז זה יכול להיות מאוד עצוב. ואני חושב שאנחנו צריכים להסתכל גם על תכנון קדימה. קדימה לטווח הקרוב, לא לטווח הארוך. וגם על הדרך שבה המוסדות, הארגונים מתנהלים ומתנהגים, גם דרך נקודת המבט הזאת. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה על זה בדיוק, זאת שיש שאלה עם איזשהו רקע פילוסופי קצר. כל מבנה חברתי הוא מתחיל מאיזושהי מהפכה, כאשר הוא מגיע לעולם. זאת אומרת, יש איזה ערעור על הסדר הקיים, יש מחשבה, בדרך כלל של מנהיגים ועוד אנשים שמתאספים אחריהם, על משהו שצריך לקרות אחרת, ואז יש איזשהו פרק זמן מהפכני, שבתוכו מלא דברים חדשים נוצרים. הוא שובב, הוא רענן, הוא רדיקלי, דברים פתאום נראים אחרת, ולאט לאט הם לובשים צורה. ומה שהתחיל כהסכמות, לפעמים של איזו חבורה מצומצמת במחסני המחתרת, יכול להתגלגל או לחוקים של מדינה חדשה, או של תקנות וכללים של ארגון, ואם מדובר בקהילה בלתי פורמלית, אז הם הולכים ומתקשחים לנורמות. מה שבעבר היה מאוד גמיש, היום, כמו שאתה אומר, כבר קצת ברור איך עושים אותו, וקצת ברור גם איך לא עושים אותו. ויש בירוקרטיות, ולפעמים כדי לייעל את התהליכים, אז אנחנו פוגשים את מה שנקרא התקנון הקיבוצי, הקיבוץ לא יממן, מבצע סבתא, וחברה, כל חברה עוברת איזשהו תהליך ציבילטורי, שהיא מתחילה ממהפכנות ורדיקליות ושובבות, ולאט לאט מתמסדת והופכת להיות חברה. ואני רוצה לשאול אותך על המתח או על התהליך הזה, האם מידברן בעיניך משמרת עוד את המהפכניות והרדיקליות בהיבט של היכולת לחדש, או שתכלס כבר יש לה את הקטע שלה, והיא התמסדה והיא התקרשה, ועם כל היופי שבדבר, אבל היא כבר עברה את השלב המהפכני, את שלב היצירה. אני חושב שהיכולת לחדש ולנסות דברים הולכת ומצטמצמת, בגלל
כל מה שאתה מתאר. וחלק מהאחריות שלנו זה לנסות לייצר מנגנונים שהם built-in לקהילה, הם חלק ממבנה הקהילה, שיודעים לאתגר ויודעים לעשות ניסיונות, בדיוק כמו שעושים ניסיון, שאתה מניח הנחה, זה לא הימור. אתה מניח הנחה, אתה בודק אותה, ואם היא עובדת, מצוין. אני חושב שככל שיהיו לנו גופים, שיהיו עסוקים גם בלייצר אלטרנטיבות, שהקהילה אחר כך תבחר כמובן אם היא רוצה לנסות או להשתמש באלטרנטיבות האלה או לא, ככל שיהיו לנו יותר גופים כאלה, ככל שיהיו לנו יותר אפשרויות כאלה, אז ייטב לנו, אנחנו פחות נלך ונתכנס ונהפוך להיות באמת שבלונים יותר. זה צריך להיות מצד אחד סביבה שהיא סביבה בטוחה, שאפשר להשתולל עם רעיונות, שאפשר לחשוב אחרת, שאפשר לבדוק, ומצד שני, היא צריכה להיות סביבה שפועלת באיזשהו אופן אחראי, ולא מסכנת מנגנונים שעובדים, לא מסכנת אנשים או תפקידים. כן. אני חושב שכרגע אין לנו את זה, ואנחנו מאוד צריכים את זה. אני יכול להביא לך דילמה ממשית שהייתה לי כמוביל קמפ לפני כמה ימים. כשאני הגעתי ב-2016 למידברן, אחד מהדברים שממש הגניבו אותי, זה שהיה פה ושם עירום, כאילו איברים שנחשבים אינטימיים ומוצנעים, הציצו פתאום מהחריצים, והרגשתי שיש פה איזה מין מקום אמיתי, מחובר, אותנטי, שובב, וקיצור, אני אוהב את זה בטעם ובמידה. ובשנים האחרונות קורה תהליך מאוד מאוד חשוב בעיניי, שמנסה להכיר ולהנכיח ולא להתחמק מהעובדה שאצלנו גם קורות הטרדות, והמרחב לא תמיד בטוח, הטרדות מיניות, הטרדות אחרות, והולכים ומתגבשים, לא יודע אם לקרוא לזה מנגנונים, אבל תהליכים הסכמיים, דיאלוגיים, שמנסים להציב את המרחב הבטוח כאיזשהו ערך משמעותי מכונן, ובמסגרת זה אחראית מיטה של הקמפ שלנו, עשתה שיחות עם אנשים, אז אחד מחברי הקמפ החדשים מגיע לאירוע לראשונה, אומר, תשמעו, אני שמעתי שיש אצלכם מישהו שהוא נוהג להחליף בגדים מחוץ לאוהל, והוא רץ מהמקלחת לאוהל בעירום, והבולבול שלו מתנדנד מצד לצד, וזה מבחינתי חדירה לפרטיות. וזה מרחב לא בטוח ולא נוח בשבילי, ואני מבקש שזה ייפסק. ואני כמוביל קמפ הייתי צריך להגיד לו, האם אנחנו מציבים גבול, ואנחנו אומרים, חבר'ה, יש פה מישהו שזה מרגיש שלא בנוח, אז בבקשה, בלי עירום בקמפ. כמובן, אנחנו 18 פלוס, אנחנו מגודרים, בסדר? עזבו רגע את העניין החוקי, אנחנו מקוסים פה. או שאנחנו אומרים, לא, סליחה, זאת התרבות שאתה נכנס אליה. התרבות הזאת צריך להסכים מראש להתנהל בתוך הקודים שבהם היא מתנהלת, וכמו שבחוץ צניעות היא נורמה מחייבת בחברות מסורתיות, או אסור להתערטל, אז פה אצלנו זה מקובל, ואתה זה שצריך להתאים את עצמך לדבר הזה. ואני אגיד לא רק מה אתה חושב אנחנו צריכים לעשות בסיטואציה, אלא האם התהליך שקורה, המבורך בעיניי, כן? להפוך את מידברן להיות מרחב יותר בטוח, האם זה מגמה שמרנית, או דווקא מגמה מהפכנית, ביחס לתרבות של מידברן שנוצרה ב-2012, 2014, 2016, ושם העירום היה מאוד לגיטימי ומקובל ומבורך. אני אסתכן בדעה לא פופולרית. אני חושב, יש פה שתי נקודות שחשובות בעיניי. אחד, כבני אדם, בלי קשר למידברן, כבני אדם, יש לנו נטייה לפתור בעיות באופן מערכתי. זאת אומרת, משהו שלמישהו בא לא טוב, מיד אנחנו מכילים איזשהו איסור גורף. הרבה פעמים בצדק, יש פעמים שלא. אבל אנשים נוטים לפתור בעיות באופן גורף ומערכתי, ולא באופן נקודתי וספציפי. אז זה אחד, וזה בעיניי הרגל לא טוב. הדבר השני, אני חושב שיש פער נורא גדול בין הציפיות שלנו לבין המציאות. מידברן, סטטיסטית, מספרית, כמותית, בכל דרך שאפשר לקמת את זה, הוא מקום הרבה יותר בטוח מכל מקום אחר בארץ. מבחינת אלימות, כל סוג שהוא של אלימות, פיזית, מינית, whatever. הוא מקום נורא בטוח, ולכן כל דבר הכי קטן מקפיץ לנו את הפיוז כאילו דחפו לנו אצבע בעין, ואנחנו מגיבים בהיסטריה. אני חושב שקודם כל אנחנו צריכים ללמוד ליהנות
הרבה יותר, ולהעריך באופן מדהים, את זה שאנחנו כנראה אחת הסביבות הכי בטוחות שיש, ללא מנגנוני שיטור. כשאני מסתובב במידברן, אני יודע שכמעט כל מי שסביבי ישמור עליי, או ישמור על אחרים. זאת אומרת, זה איזשהו ביטחון שאין לי את זה כשאני מסתובב ברחוב, במושב, בקיבוץ או בתל אביב. ודבר שני, אני חושב שבגלל הנטייה שלנו קצת להגזמה ודרמטיות, אנחנו מגיבים נורא מהר ונורא חריף. אז השאלה התרבותית היא שאלה נורא חשובה. האם באמת אני צריך לכפות את העדפות שלי על הקמפ או על הקהילה שאני נמצא בה, או להבין לאן אני בא ולנסות לראות מה מתאים לי ומה לא. ומצד שני, ברמת הטיפול או ברמת ההתייחסות, אני חושב שיהיה מאוד נכון, א', שנלמד להעריך יותר כמה אנחנו טובים יותר ולסמוך על היתרון הזה, ובאותה נשימה, את המעט שעוד יש לטפל בו, נדע לעשות קצת יותר ברכות, קצת בפחות קולניות, וקצת ביותר רגישות. נראה לי שאנחנו לקראת סיום. בוא נדבר על העתיד. מה מידברן, במה שנקרא עתיד הנראה לעין. אנחנו מדברים עתיד נראה לעין בעולם של עתידנות, זה בין 5 ל-15 שנים. מה אתה מדמיין? האמת שאני מודה שאני יותר טוב בלנתח את ההווה, ולפרש, מה אני מדמיין. תראה, קודם כל אני חושב שיש פה שאלה, כאילו האירוע לדעתי הוא יהיה משהו, לדעתי, כן, מה שאני מעריך, פחות או יותר, אתה יודע, מיצבים יגדלו, אמנות יגדל, העירום יצטמצם, המיניות יצטמצם, בסדר? דברים שאנחנו כבר רואים אותם הולכים ומצטמצמים, אולי כי אנחנו כבר קהילה שאנשים מכירים באחד את השני, אולי יש כאלה שידברו פה על אובדן הרדיקליות, אבל מבחינת תוכן אנחנו עפים על עצמנו ומשתדרגים. אנשים ימשיכו להיכנס, אנשים ימשיכו לצאת ולמצות. אני מאמין שמתח הוותיקים חדשים לא יוכרע, גם אלה שהגיעו היום ידברו כמו אלה שהגיעו לפני עשור, והגיעו בתקופתנו, כולם הסכימו וידעו מה זה מידברן, והיום מגיעים חדשים, ואלה שיגיעו עוד 10 שנים יהיו אלה שיקלטו את ואנחנו, זה איזה מין טיפשות אנושית שכזו, כן? אנחנו נמשיך להאמין לסיפור הזה שהוותיקים תמיד טהורים יותר, והחדשים תמיד מקלקלים. זה יישאר איתנו. עוד שאלה שמעניינת, זה באמת לא רק על האירוע, מה תהיה קהילת מידברן, ואני חושב שפה אני אגיד שכשאני התחלתי לכתוב ב-2016, ועניין אותי לשאול האם אנשים רוצים לחיות את מידברן, זה כי הרגשתי אז שיש איזשהו לעת או אמונה או נאיביות מסוימת בקרב בטח האנשים המרכזיים במידברן, שלמידברן יש שליחות כלפי העולם, כלפי החברה הישראלית. היה איזה מין לעת מהפכני של אנחנו מביאים בשורה, אנחנו רוצים לראות את זה מחלחל, מתפשט. אני מעריך בזהירות שהדבר הזה ייגמר ויפחת עוד יותר. כאילו יהיה איזה מין האחרונים שעוד לא התפכחו, ואנחנו יהיה יותר ברור שמדובר פה בדבר סך הכל אסקפיסטי, שאולי מחולל טרנספורמציה באנשים שמשתתפים בו, אבל הוא לא עתיד לחולל תמורות באופן מאורגן. מידברן לא תחולל תמורות משמעותיות בחברה הישראלית, זאת הערכה שלי, אבל אולי אני אופתע. אני חושב שלמדוד את זה, למדוד את האימפקט של מידברן כקהילה, אני די מסכים עם ההבחנה שלך. אני חושב שהאימפקט היותר גדול הוא דווקא ברמה האישית. המפגש הראשון שלי עם מידברן, עם ברנינג מן, היה, וואו, עכשיו באים? כאילו, אני חי ככה כבר שנים. זאת אומרת, מבחינתי, 10 העקרונות היה משהו שככה גדלים אצלנו ילדים בבית. זאת אומרת, אני חושב שהאימפקט יבוא מזה שאנשים יעשו את זה בעצמם על חייהם וישפיעו על מי שסביבם, ולא כארגון, כקהילה. אני חושב שהעתיד שלנו יכול להתפתח ב3 כיוונים. הכיוון הראשון זה שמידברן ימשיך לצמוח לתוך הכיוון של יותר התמקצעות, יותר מיקוד, יותר
תנאים יותר טובים, מציליות יותר מצוינות, אוהלים יותר מבודדים, כמעט עד רמה של פלאג אנד פליי. זאת אומרת, זה יהיה מין כזה, כרטיס מאוד יקר, הוא הכי מדהים למי שיכול להרשות לעצמו, אבל אנחנו נלך לכיוון מאוד מסחרי. כן. אז זה כיוון אחד. פחות הסתמכות עצמית רדיקלית, יותר כאילו לרכוש את התנאים ואת הפינוק. אני אקנה לי את החופשה האולטימטיבית שתיתן לי להרגיש שאני היפי עם נצנצים. זו חלופה אחת, אתה אומר. כן, זה כיוון אחד. הכיוון השני, זה דווקא ללכת לכיוון היותר סביבתי, שמירה על כדור הארץ, אפס פגיעה בסביבה, פחות פלטות חנקן, פחות שריפות, כזה? פחות שריפות, יותר צמיחה אישית, יותר רוחניות, יותר היפיות. זה הכיוון השני. והכיוון השלישי, זה הכיוון היותר... פחמן, אמרתי חנקן. טכנו-דיגיטלי. כאילו יותר אירועים שהם אונליין, יותר כל מיני דברים שהם וירטואליים וכו'. עכשיו, אני לא יודע להגיד, או אני לא חושב, שמידברן בעתיד יהיה אחד מהשלושה האלה. כן. אני כן מרגיש די ביטחון להגיד, שאנחנו כנראה נהיה איזשהו תמהיל של משהו מהשלושה האלה, של שלושת האפשרויות האלה, ואני חושב שעכשיו, כשאנחנו בגיל ההתבגרות, ואנחנו עוסקים בשאלות של זהות, לא רק מי אנחנו, אלא מי אנחנו רוצים להיות, זה זמן נורא טוב להתחיל לחשוב על זה. לא להחליט כלום, אבל להתחיל לדבר על זה, שאולי באמת כהערה, שאני חושב שעוד דבר שחסר לנו במידברן, זה בדיוק את המסגרות האלה, שאנחנו יכולים לשבת, להקים צוותי חשיבה, או מרכז פילוסופי, או לא משנה איזה שם ניתן לזה, אבל למצוא איזה שהם פורמטים שהם קהילתיים, הם לא שייכים לא להפקה ולא לעמותה ולא לאף אחד, הם וולונטריים לחלוטין, שיעסקו יותר בעיצוב העתיד של מידברן כקהילה, ופחות ביום-יום ופחות באירוע הבא. כן, האמת שהאמירה האחרונה שלך פתאום לקחה אותי לפילוסופיה. היום זה קצת שם נרדף לבלבולי ביצים, אבל פעם הפילוסופים הם אלה שקידמו את האנושות. הם אלה שהצליחו להרים את הראש מעל המים, מעל הכאן ועכשיו, ולהגיד, חברים, קורץ לנו ככה, וצריך שניתן איזה שינוי הזימות בשביל להגיע לשם או אחר. ונראה לי שעם האמירה הזאת אפשר לסיים, לא? נראה אותך הופך דף. לגמרי. אני רציתי לצטט את מרקס, שאמר שהאדם מגשים את עצמו רק דרך פעילות משותפת עם אחרים. כן. ואני חושב שאם יש דבר שאנחנו עושים נורא טוב במידברן, זה את זה. נכון. אני גם מסכים מאוד, ומאוד נהניתי לדבר איתך, ארז. גם אני, תודה. אני מקווה שיצא לנו לעשות זה שוב. אני גם. שיהיה אירוע מצוין, מלא כיף ושמחה ודרמות, כי אי אפשר בלי, מלא סיפוק ומלא טרנספורמציה למי שצריך. בהחלט. יאללה. תודה. תראה באבק.